אני מחפשת איש פשוט, עושה סיבוב בשוק, לב טוב ושומר כשרות, זה מה שחשוב, שיהיה לו כסף כי זה לא כללה, איש קליל, גר קלאב, גבר שאפשר לסמוך עליו, בעל בלי קולה, מחלקת נקודות, טוספו. אם הוא טוב עם אמא שלו, לא חושב מהכיפה שלו, יהודי כשר ברוך השם, איש רגיש מתחשב, נוסף פפרוני על הפיצה, אם הוא מנצח אותי בפיפה, מבשל לי שישי לקידוד, אני לא צריכה הרבה, איש פשוט בקיצור, רשימת קנייה, ביצים, חלק, הוא יקדש אני אפריש חלק, שישי, שבת, עוד אחד לרשימת קנייה, קצת חריף, הוא הג'ורז, בסוף השימו יוצא לשתות איתי, שישי, שבת, אני מחפשת איש פשוט.